לכל הכללים, כמו ש... מה זה בא לשון הרע? בעיינו שבאופן חוני אומר לשון הרע, או שבאין אדם חד פעמי אומר לשון הרע? לא, חד פעמי. לא, בא לשון הרע, כתוב בא לשון הרע. לא בעל. כתוב בא לשון הרע. לא, אחד שהוא מיומן בלשון הרע. אחד שהוא תמי, אחד שפעל את מילה. אבל חד לשון הרע זה אפילו פחד פעמי. ודאי, ודאי, כמו כל החטאים שאסור לדבר על אדם, אסור שום חטא אפילו פעם אחת. אבל כל הדברים החמורים שנאמרו על לשון הרע, שראו לי שכל הכלבים וכל הדברים האחרים, זה אחד שהוא בעל שממש כל... שאדם לא יבין שאני אחד פעמי מותר. ודאי, גם אחד פעמים אסור לצפק בדבר. כמובן הדברים החמורים שנאמרו עליו, זה אחד שהוא כבר לקח את זה בתור מקצוע. על כל פנים, אז כתוב שם שראוי להשליחו לכלבים. למה ראוי להשליחו לכלבים? החפץ חיים, זה חצרי וקושת לבחר, אומר כמו הכלב. הכלב כל הזמן מוביח. רואה איזה משהו הכי קטן, מתחיל לנבוע. ככה בא לשון הרע. רואה איזה משהו קטן, זה מישהו, מתחיל לספר על הדרך, זה אמר ככה, זה אמר ככה, זה אמר ככה. לא שותק, לא רגע, נח לרגע. סתם, בלי קשר נובח, כמו הכלב. כבר רואה איזה משהו מצוין, כבר מתחיל לנבוע. הבעל שלנו רע יותר גרוע מהכלב. כשהוא רואה, אז הוא נובח. אבל בעל לשון הרע, אם הוא לא רואה, הוא מייצר. מייצר. כן, מייצר. נכון. זה עוד יותר גרוע. נכון, זה עוד יותר אומנות מהכלב. על כל פנים, אז זה מה שכתוב, שבעוון לשון הרע, חסידת חינם שהייתה ביניהם, נחרב הבית השני. וזה מה שהוא אומר. שנייה, הכלבים צועקים. הכלבים זה הכוחות של הטומאה. למה כמו שאמרנו, שבזמן שיש חס ושלום מלאך המוות בעיר, כלבים צועקים. למה הם קשורים? יש להם קשר, משהו קשר במוח שלהם. על כל פעמים זה השנייה, זה בית מקדש שני. שלישי, זה בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. תינוק יונק משדי אמו, ואישה מספרת עם בעלה. כלומר, יתוקנו כל שתי הדברים האלה. גם תינוק יונק משדי אמו. זה רמז, התינוק שהוא אוכל את האוכל שאותו דבר. עם ישראל ילמדו תורה ומלאה את הארץ, דעה את השם, כמים לים מכסים. כלומר, לא יצטרכו לאיזה רב שלא לא יצטרכו, יונק משדה אמו, כביכול ישירות מהקדוש ברוך הוא, לא יצטרכו. כל בנייך כתוב לימודי השם, לעתיד לבוא, לא יצטרך איזה רב שילמד אותך. לימודי השם, אתה מקבל הכל תדרים מלמעלה, הכל שידורים מלמעלה. מה הכוונה? לעתיד לבוא ברוך, הולך ברחוב. יש פעה, יש פעה. הכל הוא מהעצים, לוקח. אתה פותח את הגמרא. זה עסקה, עוגות, אה? עוגות, הכל. מה פירוש? כמיים לים מכסים, אני לא יודע, מה פירוש? כמיים, המים הם יותר, הם כמה שלישים מהעולם, הם... אבל מה זה כמיים לים מכסים? כמיים. אה, מה זה לים מכסים? כמיים לים מכסים. היקף. מה זה לים? מה זה לים? יחס של מה? כמיים לים מכסים. הכוונה. כמו שהמים מכסים את הים. שזה נפח גדול. אדם, מה זאת אומרת, הים זה המים, מה זאת אומרת? אדם שהולך לים, נכון, בהתחלה המים כאלה רדודים, כמה שהוא נכנס יותר. כן, יותר עמוק. יותר עמוק. כמיים לים הם יחסים. לא היה הרבה זמן בים. אותו דבר, מלא דעת הארץ, דעת השם. כמה שאדם ישקיע בדעת השם, כך הוא ילמוד יותר בדעת השם. כמה שישקיע, זה יקבל יותר. כמו שהמים, כמה שאדם נכנס יותר, אז יותר. מה זה כמיים? לא, אני אמרתי שהשאלה שלך היא מהי, מה זה היחס הזה? כמיים לים נכסים? זה כמיים לים. על הים? כן, זה אחד השאלה שלך. אוקיי, אוקיי. זה לא צריך לסכם. לא, עוד שאלה, זה שאלה יותר. כמו שהמים מגיעים לים. אה? כל הגשם שיורד. המים שיורד מהגשם שמכסה את הים. גם התורה תגיע לים. נו, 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 נו. כמיים לים. גם התורה. החידושים יגיע למי שגורמלה. יפה. כמו הגשם שיורד, מכסה את נכנסה את הים, אותו דבר ככה השפע של הדעת הגבונה ירד על משמיים. טוב, אישה מספרת עם בעלה גם כן, זה עניין של סיפור בדברי תורה. שהיחס שלנו כביכול בעתיד לבוא כלפי הקדוש ברוך הוא, אישה מספרת עם בעלה. כלומר, שמבקש והקדוש ברוך הוא ייתן. לא חידוש. טוב, הלאה. עכשיו הגמרא שואלת, מה ייקח השיב, אז עכשיו מה הרווחנו בכל זה? שרבי אליעזר דיבר בלשון כזאת שמשונה, ואמר, זמן קריאת שמע עד סוף השמורה הראשונה, למה הוא נקט לשון כזאת? לרמוז לנו שיש לך רמז בעולם הזה לדעת מתי הגיע סוף המשמרה, כמו שהגמרא תגיד בהמשך. אומרת הגמרא, מה ייקח השיב רבי אליעזר? אי תחילת משמרות כך השיב, תחילת משמרה ראשונה סימנה למה לי, הורתאו. מקשה הגמרא, רבי אליעזר אומר, בברייתא ראינו שלוש משמרות הווה הלילה, והוא נתן לנו סימן לכל משמרה. ראשונה, חמור נוער. שנייה, כלבים צועקים. שלישית, תינוק יונק משדי אמו, ואישה מספרת עם בעלה. מה זה הסימן הזה? הסימן הזה הוא להתחלת המשמרה או לסוף המשמרה? אם תאמר לי שזה ההתחלה של המשמרה, אז הגמרא מקשה. למשמרה הראשונה לא צריך סימן. מה זה המשמרה הראשונה? תחילת הלילה. כלומר, ברגע שיצאו כוכבים, מתחילה המשמרה. מה צריך לחכות שהחמור ינער יגיד לי את הכוכבים? לא צריך. אז מה? אז זה שאלת הגמרא.
היא סוף משמרות כחשיב, כלומר, אם רבי אליעזר נתן לנו סימן לסוף המשמרות, סוף משמרה האחרונה למה לי, סימנה יממה הוא, כן? אומרת הגמרא, אם הסימן הזה שרבי אליעזר הביא לי זה לסוף המשמרות, זאת אומרת שהחמור נוער, זאת אומרת שהסתיימה המשמרה הראשונה, כנ"ל תינוק יונק משדה אמו, זאת אומרת שהסתיימה המשמרה השלישית, אומרת הגמרא, למה צריך סימן למשמרה האחרונה? הרי המשמרה האחרונה זה סוף הלילה, זה ברגע שעלות השחר, אתה רואה את האור הראשון, זה הסתיימה המשמרה, למה צריך שהתינוק יונק משדה אמו? אומרת הגמרא, אלא, כדי שיהיה מובן, חשיב סוף משמרה ראשונה ותחילת משמרה אחרונה ואמצעית דאמצעיתה. שימו לב, איך הגמרא מחשבת. סוף משמרה ראשונה, אין לנו סימן, הרי הכוכבים יוצאים, מתחיל הלילה, אבל מתי מסתיימת המשמרה הראשונה? חמור נוער, חמור נוער, סוף משמרה ראשונה. הלאה, משמרה אחרונה. אתה יודע מתי סוף המשמרה שיש עלות השחר, מתי מתחילה המשמרה האחרונה? אתה לא יודע. משל יש תינוק יונק משדה אמו, דע לך, מתקרבים כבר לתחילת, אנחנו בתחילת המשמרה האחרונה. עכשיו, משמרה האמצעית, את ההתחלה שלה אתה יכול לדעת. איך תדע? הרי אמרנו שאתה יודע, חמור נוער זה סוף משמרה הראשונה. אז אתה יודע שמיד אחר כך מתחילה משמרה השנייה. אז מה אתה לא יודע? אתה לא יודע את האמצע של המשמרה השנייה. לאמצע הזה אתה צריך את זה שיהיו כלבים צועקים. ברגע שכלבים צועקים, זה אומר שאנחנו באמצע משמרה השנייה. עכשיו כאן צריך להבין בגמרא. מה נפקא מינה בכל הדברים האלה? רבי אליעזר נותן לי סימן, מתי מתחילה, מתי סוף המשמרה הראשונה? מתי אמצע המשמרה השנייה? מתי תחילת המשמרה? צריך הרי בכל דבר שיהיה נפקא מינה, לא סתם הוא זורק לנו כאן סימן משמעות, מה אני צריך את כל זה? בגמרא גם כן בהמשך מפורש שיש בכל דבר רמז, אבל הגמרא כאן לא הסבירה. אז יש, מסבירים ככה. סוף משמרה הראשונה, למה נפקא מינה? זה לקריאת שמה. אמרנו, זמן קריאת שמה של ערבית, זה עד סוף השבועה הראשונה. אז לכן נתן לנו סימן, חמור נוער, זאת אומרת שהסתיימה המשמרה הראשונה, ועד... בהמשך, רגע. סוף המשמרה הראשונה זה החמור נוער, עד אז אפשר לקרוא קריאת שמה של ערבית. עכשיו, מה זה אמצע משמרה השנייה? יש לי מישהו רעיון? למה הוא צריך לתת לי סימן לאמצע המשמרה השנייה? מה נפקא מינה? עצות הלילה. שישה עם דיון אותך, לא? בהמשך, כן. אתה אומר לכם אותו עפק, אני רואה. אני כתבתי גמרות. שריך, בוא תזכר את זה, אני גם. אני, הייתי יפה. האמצע המשמרה השנייה זה חצות לילה. אדם צריך להגיד תיקון חצות, איך יגיד? ברגע שהוא ישמע את הכלב נובע, שידע שהגיע חצות לילה. היום אני לא יודע אם זה פועל. מה זה, עם דוד? גם הכלבים הם מתבלים. דיברו על דוד שם? עדיין לא דיברנו על דוד, לא. אבל איך שהוא היה עם הפיפיות, עם השתיים. זה בהמשך, בהמשך. בהמשך? כן. על כל פנים, זה הסימן שהכלב צועק, זה הרמז שהתחילה, שיש תיקון חצות. זאת חצות. השיר המעולה נשמעת מרסל בת פלילה. מרסל בת פלילה. שיום רוח השם, תכן המגנה על יום שיהיה יום פקודתה. כן, אז זה אמצע המשמרה השנייה. עכשיו. בואו נראה אם תדעו את השאלה הבאה. הוא הביא לנו עוד סימן, עוד סימן לסוף, לתחילת משמרה שלישית. תחילת משמרה שלישית, תינוק יונק משדה אמו. בשביל מה אני צריך לדעת מתי מתחילה המשמרה השלישית, אה? יש רעיון, פתרון. בשביל מה? רגע, שנייה, למה? מה אני צריך לדעת? אה, כדי לקום לנץ. למה לקום לנץ? לא. מוקדם יותר מדי. מה לך בלנץ אתה? אתה רחוק מהנץ. סליחות, סליחות. סליחות, חזק וברור. סליחות? כן, תקשיב, אני אגיד לכם. כתוב בהלכה, למה עושים... לא, סליחות, לא כתוב. אתה לא מכיר את השעה הזו בכלל, אתה. תקשיב. אני רק מתחיל להתאפק. כתוב שהזמן הראוי לומר סליחות זה באשמורת הבוקר. כתוב שהזמן הראוי לומר סליחות זה באשמורת הבוקר. מה שעושים בארבע וחצי. מאיפה למדו את זה? מהגמרא הזאת. כי הגמרא אומרת ששלוש משמרות אב והלילה. בכל משמרה הקדוש ברוך הוא צועק. וזה זמן של עת רצון. אז לכן הגמרא אומרת לך, דע, מתי מתחילה המשמרה האחרונה, השלישית? שבה תתחיל לבקש סליחות ולהתפלל אם אתה רוצה, לא דווקא באלול. הגמרא לא הזכירה כאן אלול. אפילו במשך ימות השנה, מתי תעשה את זה? במשמרה, בתחילת המשמרה האחרונה. מתי זה? בכל דבר ודבר יש נפקא מינה. יפה. עכשיו נמשיך בגמרא. זה פירוש אחד בגמרא. עכשיו הגמרא מביא עוד פירוש. ואם בא את אמה,
כול הוא סוף משמרות כחשיב. תירוץ אחר אומרת הגמרא, כל הסימנים האלה שראינו, שחמור נוער והכלבים צועקים, זה רק, זה סימן לסוף המשמרה. בוא נראה. אומרת הגמרא, עכשיו בוא נעשה חשבון. סוף משמרה הראשונה למה נפקא מינה? לקריאת שמע. אמרנו זמן קריאת שמע, סוף השמורה הראשונה. סוף משמרה, סוף משמרה שנייה למה? למה? חצות הלילה. אה? של... לא חצות הלילה. לא, של... לא, של... סליחות. מה? סליחות. סליחות, סליחות. סליחות, גם סליחות. ככה הראש כותב. הראש כותב שבאמת בכל סוף משמרה ומשמרה זה את רצות הסליחות. אז זה הנפקא מינה שצריך לומר בסוף משמרה השנייה. לא כאן, לא. הוא לא מכיר את השעות האלה. עכשיו הגמרא מקשה, אה? לא, שר, לא... תן לי, נגמר התקציב שלך. אבל אם כלב נובח, זה שתי סימנים, או גנבים, או שכאילו מישהו נפטר. לא. אבל אני אוהב שהכלבים מבולבלים, הם צועקים על כל שטות, זה לא ראייה. כן, עכשיו אומרת הגמרא, עכשיו הגמרא שואלת שאלה. וכי תמה, אחרונה לא צריך, למה היא נפקא מינה? עכשיו הגמרא מקשה קושייה יפה מאוד. היא אומרת, לכאורה, סוף, מה זה סוף משמרה השלישית? זה בעצם סוף הלילה והתחילת היום, עלות השחר. אני לא צריך לזה סימן. אני לא צריך לזה סימן. ברגע שאני רואה את האור הראשון ברקיע, אני מבין שנגמרה המשמרה השלישית. ואז אני יכול להגיד סליחות, ומה שאני רוצה, אני לא צריך לזה סימן. למה אני צריך לזה סימן? אומרת הגמרא, וכי תמה האחרונה לא צריך, למה היא נפקא מינה, בשביל מה אני צריך את הסימן הזה? אומרת הגמרא, למקרה קריאת שמע, למען דגני בבית אפל, ולא ידע זמן קריאת שמע, אמת. כיוון לאישה מספרת עם בעלה, ותינוק יונק משדי אמו, לקום ונקרי. הם צועקים בדיבור. רגע. הם צועקים בדיבור. מדובר, אה? צועקים בדיבור, היא ובעלה. אישה ובעלה צועקים. כחושב, לא רואים את זה. זה צועק, הלו, אתה שומע אותי? אמרו לך מדברים, אמרו לך מדברים, רגע, אתה צועקים. הוא עצמו. על כל פנים, אז הגמרא אומרת כך, מה נפקא מינה בסוף השמורה האחרונה? כאשר אדם נמצא בבית אפל, בית אפל כלומר שאין חלונות, או שיש חלונות ויש גם וילונות אטומים שהוא לא יכול לראות את אור השמש בכלל. אז אם כן, מצד עצמו הוא לא ידע עוקר, הוא לא יודע, הגיע כבר הבוקר, אפשר לקום להגיד קריאה שמע של שחרית, קריאה שמע של שחרית מדובר כאן, לא קריאה של ערבית. האם אפשר להגיד לו, לא, אומרת הגמרא, תעשה סימן. ברגע שהתינוק שלך מתעורר, רוצה לאכול, או ברגע שאישה כבר מתעוררת ומתחילה לדבר איתך, זה סימן שכבר הגיע היום. למה? אתה לא יכול לעשות באמצע הלילה. בזמנה, ברגע שהם מתעוררים, זאת אומרת, הגיע היום. כן, אבל... למה? כי יושבים מתחילת הלילה. זה לגבי אדם שהוא ישן ושכח להתפעל על הערבית. לכן הדגשתי, מדובר כאן בקריאת שמע של שחרית. מה זה בגני? בגני הכוונה לן, אני אקרא את פרשן הגמרא. לא כך ברור. למה היא נפקא מינה? אומרת הגמרא למקרה קריאת שמע, למען דגני בבית אפל, ולא ידע זמן קריאת שמע אמת. כלומר, איזה זמן קריאת שמע הוא לא ידע? של הבוקר הוא לא ידע. הוא ישן לבית אפל, חשוך. הוא לא יודע, הגיע זמן הבוקר, הגיע קריאת שמע, לא הגיע. אומרת הגמרא, כיוון דאישה מספרת עם בעלה, ותינוק יונק משדי אמו, לקום ונקרא, יקום ויקרא קריאת שמע. יש כאן שאלה, באמת שואלים, איך יקום ויקרא קריאת שמע? אדם לא הגיע הזמן. מה זה, עלות השחר, אז לא זמן קריאת שמע, זה ממשיך. התוספות כאן... כן, איזה שירותים, צצה שינה. זה, ברור, אתה מחבר את אחד אחד, אשריך. מתי נדבר על זה? בגלל הכל. שאתה כל אז החידושים. אבל מה... יש פה תקציב. אה? אשתו, אתה נדבר על קריאת שמע, צריך לדבר. רגע, מדברים גם על בית האסורים, נכון? איזה בית האסורים? כאן, לא דווקא בית האסורים. זה סתם, יכול להיות, אתה מביא ראייה, הוא אומר, כנראה איך מדובר. מה זה אדם יש לי בית אפל? אין להם חלון בבית. אתה אומר, אולי בית האסורים, בית האסורים. הוא מקשה, מה זה הדבר הזה? האדם יושב בחדר שאין בו חלונות, אין בו חלונות. אין לו, אין לו, אוהל, אוהל אטום או קשה. אוהל אטום, גם אוהל, זה קשה. פעם לא היו כאלה, הטימות יותר טובה כמו היום. אוקיי, אבל איך כתוב על אבימלך? והשקף על החלון, זה רק יצחק. אז לא, אז היה לו חלון. אבימלך. אבימלך זה היה לו ארמון, מה אתה חושב? נכון, אשריך. אבימלך היה לו ארמון. אז הוא שואל שאלה כאן. הגמרא כאן אומרת שהאדם יושב בבית אפל ולא רואה את אור היום. אין לו חלון בבית? אין, זה פשוט מוגר בני אחרת. הגמרא מעמידה. לא, לא, הגמרא מעמידה. אומרת הגמרא. למה? הגמרא אומרת שמה הסימן שנגמר הלילה ברגע שהתינוק מתעורר ורוצה לאכול.
אז הגמרא אומרת, בשביל מה אתה אומר לי את זה? מה נפקא מינה בזה? אני יכול לראות את השמש, מתי נגמר עליהם. אני צריך את התינוק יעורר אותי, יגיד אם אתה הגיע הבוקר. אומרת הגמרא, לא, אדם שישן בבית אשוך, אין לו אור, אז הוא צריך לדעת סימן, הגיע היום או לא הגיע היום, אז הוא שומע את התינוק שלו, רואה את התינוק שלו. יום מעונה, יום מעונה. זה לא תירוש של הגמרא, הגמרא. לא, לא תירוש של הגמרא, זה אחד שמתפלל בבית. אה? זה אחד שמתפלל בבית. רגע, אדם שאין לו תינוק. כן. אלו אישה. מה יעשה? אכלו אותו. לקחתי נערו את התינוק, יאנס תינוק. התרנגול מה איתו? תרנגול גם, תרנגול גם, אה? ואיזה שעה תרנגול? שחטו אותו, אתה לא רואה, הנה, הוא שחוט. תרנגול בדרך כלל... תרנגול שחוט, אתה לא רואה. זה מה שאתה רואה, זה פלסטיקים. גם התרנגולים היום התרנגולים כבר מקרקרים בלי קשר, אני שם לב, טוב, בארבע בצהריים מקרקרים, לא? אין, לא מדויק. היום לא, היום מדויקים. זה לא, בדיחה, שמעת את האונס אומר, שמעתם אותי? זה לא לו את הראש, השכן. כן. מה זה? מכירים את זה. לא, אני צריך לדבר, אני מכיר. הוא אומר, הוא ראה את השכן שלו. אחד השכנים, לוקח את התרנגול שלו, מתחיל לשרוק לו את הראש, הוא אומר, מה אתה עושה? הוא אומר, מפריע לי, מחבר את זה שבע. מפריע לו מה? הוא מקמאים אותי, יצא לו את זה בושה. זה התרנגול שלך, שבע. הוא מוריד שעות. הוא מוריד שעות, זה יעלה אותו יותר מוקדם. אתה יודע, בשבת אתה לא יכול לעשות אותה. זה יעלה אותו יותר מוקדם. בשבת אתה לא יכול לעשות את הראש. לא. מעלה לשעות. טוב. על כל פנים, אז הגמרא אומרת, אדם שיושב בבית אפל. אז הוא הביא דוגמה, אומר, האדם שהכניס אותו לכלא וכדומה, במקרה כזה, אז במקרה כזה צריך את הסימן הזה שצריך כרק משידי אימו. יש הרבה כלא היום. אה? יש הרבה כלא היום. יש הרבה כלא, כן. היום כן. איך הוא אמור לדעת שתינוקת יושב בבית? אישה מספרת אם בעלה יכול לשמוע לפעמים. פעם היו הבתים קרובים, לא כמו היום... כמו בשיקולים. כבוד אמר שהוא על עצמו הוא. על עצמו הוא, לא. לא, אמר, אם הוא בבית האסורים, מה יעשה? אז אולי הוא הביאו לו גם את אשתו, יכול להיות, יש כאלה שהביאו לו. הוא כאילו שנמצא מטעם לעיר. אה? כאילו סמוך לעיר. סמוך לעיר, כן, נכון. יש לו מילה. טוב. דרך אגב, בשולחן ערוך כתוב באמת, שמצווה לאדם, שאדם צריך לקרוא קריאת שמע כמה שיותר מוקדם. המצווה מן המובחר זה לקרוא כמה דקות קודם הנצח המה, כדי שיגמור קריאת שמע גאל ישראל עם הנץ. זה הוותיקים שקיים לנץ, ומתפללים, אומרים קריאת שמע סמוך לנץ, ואחר כך מיד מתחילים קריאת תפילת 18. מרן בשולחן ערוך כותב, גם אדם שלא הספיק או שקשה לו לקום מוקדם, יקרא, יזדרז לקרוא קריאת שמע כמה שיותר מוקדם. אז הבינו מכאן האחרונים, שהאדם מיד שהוא קם בבוקר, כלומר צריך כמה שיותר מוקדם לקרוא קריאת שמע לפני התפילה עוד. לכן תקנו לנו בקורבנות, זה מנהג שקדום, לא מנהג של עכשיו, שתקנו לנו בקורבנות את הפסוק שאומרים, פסוק שמע ישראל. הפסוק הזה, בו אנחנו יוצאים ידי חובת קריאת שמע מהתורה, לא מדי רבנן, מדי רבנן צריך לקרוא את כל הפרשיות, וגם אז קראת יציאת מצרים, זה משהו בפני עצמו, אבל פסוק שמע ישראל זה חובה מהתורה. ולכן את הפסוק הזה אנחנו קוראים כבר לפני התפילה בזמן הקורבנות. למה? זריזים מקדימים למצוות. יש גם טעין לפי הקבלה, כף החיה בין שם מביאים, אבל גם לפי הפשט, כיוון שזריזים מקדימים למצוות, לכן קוראים קריאת שמע קודם, לא מחכים. רק מה? ראוי שאדם יכוון, כיוון שיש פוסקים שאומרים שלא ראוי לקרוא קריאת שמע בלי ברכותיה. צריך לקרוא את הקריאת שמע ביחד בתפילה עם אהבת אלוהים הכל. עכשיו שאנחנו קוראים את הקורבנות, אנחנו לא אומרים את הברכות זה אחר כך. אז לכן, כמעט שיש פוסקים שאומרים שלא ראוי לעשות ככה, אז לכן טוב שאדם יכוון ויאמר, יכוון בראש שלו מספיק, שהוא קורא את הפסוק הזה שמע ישראל ומכוון לצאת ידי חובה עם הלכה כאותם פוסקים שככה ראוי לעשות. כלומר, כדי לא להיכנס למחלוקת, אז אם ראוי לעשות ככה אני יוצא ידי חובה, ואם לא, אז לא. ככה יוצא ידי חובה לפי כל השיטות. כן, מה השאלה? אם עכשיו, שבע וחצי, יש עניין לקרוא רק את הפסוק הזה? זהו, אז לכאורה, לפי פשט מרן ושולחן ערוך נראה שיש עניין. אבל כנראה שלא נהגו בזה, כיוון שהאדם כאילו ישר יקרא פסוק שמע ישראל, זה לא בכובד ראש. לא כל קצת פסוק של הקורבנות, את הפסוקים של ההפתיחה. לא, זה שלא יקרא. אה, לא יקרא בכלל, ודאי, כן, ודאי. לא, זה שלא יקרא את הקורבנות. אז כן, יקרא, בטח, ודאי. כן, ככה צריך לעשות. ככה הרב ברנדו עושה. ככה, מה עושה? הוא קורא את תפילת... אומר ש... קריאת שמע? ואחר כך הוא מעלה את התפילה... מה, מה זאת אומרת? אתה אומר קריאת שמע? תפילת קריאת שמע בנץ. כן. ואחר כך הוא מעריך בתפילה... אה, ב-18. בכלל, בתפילה יכול להיות 3-4 שעות גם יותר, כמו רב דבקוק. ומה עושים הציבור?
מי שמתפלל למה הוא מתפלל למה, מי שלא מתפלל למה, מי שלא הרב דבקור גם כן. דרגות כבוד מאוד. הרב דבקור גם כן. עכשיו זה לא מופק, יש לו הרבה, קהל גדול. כן. הרבה עולה. אנחנו נמשיך בגמרא. אמר רב יצחק בר שמואל, כן? אנחנו כאן, אנחנו באמצע עמוד, בדף ג' עמוד א', באמצע עמוד. אמר רב יצחק בר שמואל משמי דרב. שלוש משמרות הווה הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושועק כארי ואומר, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתים לבין האומות העולם. כן, בשלושה משמרות האלו הקדוש ברוך הוא יושב ושועק כארי. למה כארי? הבן ישמעאל אומר אריה זה גימטריה גבורה, בלילה יש מידת הגבורה שולטת בעולם, אז לכן כתוב שועק כארי, שאין של גבורה. ומה הוא שועק? על כך שבעוונותינו אנחנו הקדוש ברוך הוא החריב את ביתו בגללנו, שרף את היכלו בגללנו והגלה אותנו לבין האומות. הבן ישראל אומר, יש כאן שלושה קשיים, שלושה דברים, אחד חמור מהשני. דבר ראשון, חרבתי את ביתי, נחרב הבית. אבל לא רק הבית של הקדוש ברוך הוא, את היכלי, היכלי, כלומר, המקום המקודש ביותר זה קודש הקודשים. כלומר, בשער זה חילול השם יותר גדול מאשר סתם חורבן של הבית. ויתרה מזו, שאת העם שלו, שאנחנו העם הנבחר, הוא שילח אותנו והגלה אותנו לבין אומות העולם, וכולם צוחקים עלינו, שחקו על משבטיה כמו שכתוב באיכה. זה שלא דברים חמורים, ולכן חלק את זה לשלושה. ולכל משמר ומשמר, הקדוש ברוך הוא שואג על הדבר הזה, ולכן כתוב בהלכה שבכל אחד המשמרות האלה, אדם שרוצה להתפלל, לבקש איזה משהו, אז יכוון את התפילה שלו לאחד משלושת המשמרות האלה. שעד כביכול עת רצון, הקדוש ברוך הוא שואג, מצטער כביכול על מה שהוא עשה, אז כביכול זה עת רצון, ואז אדם יבקש את הבקשות שלו. בגלל זה עושים את התיקון חצות ותיקון לילה. תיקון חצות, בדיוק. תיקון חצות עושים בחצות לילה, ואמרנו שזה רמז בגמרא. הגמרא אומרת שיש פירוש אחד בגמרא, שכאשר הכלבים צועקים, זה הזמן של חצות. כלבים צועקים, זה הזמן של חצות. אז זה רמז למה שכתוב, שבחצות לילה צריך... צריך, זה אחד מהזמנים שהקדוש ברוך הוא שואג, וצריך לבקש על חורבן בית המקדש. כתוב את זה בהלכה שלא רק אנשים חסידים ואנשי מעשה, וכל אדם, כל יהודי פשוט ראוי לכל ירא שמיים, שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש. ככה כתוב. היה זה אדם חסיפת לכם פעם נראה לי, שאמר להם מישהו, הרב שאל אותו, למה אתה לא אומר תיקון חצות? אמר לו, מה? כתוב לראוי לכל ירא שמיים. אולי ירא שמיים. עכשיו אתה צריך לעשות פעמי תיקון חצות. גם על זה שאתה לא ירא שמיים, וגם חורבן הבית. זה לא לוקח הרבה זמן, זה 10 דקות לרבע שעה. מה, תיקון חצות? גם אדם, אה? היום חצות זה מוקדם יחסית, זה 11:25, זה לא, זה בכלל לא מאוחר. אתה לא יושב לפני לא מאוחר, אה? אתה לא יושב לפני לא? בדרך כלל לא. האור נולג, מה? מה, 11:25, בשנים. האור נולג בסדר. אם אתה יושב מוקדם כל כך, זה יכול לקום גם ב-4:30. אם אתה יושב לפני בעשר בבוקר. כן, או זה חילופין, כן, ישן מוקדם, ואז הכל לפני עוד השחר, אין לכם נמי, גם זה אפשרי. אבל אדם לא יגיד, אה, כתוב שצריך לבכות, שצריך להתאבל, ואני לא מסוגל לבכות, אז לכן לא יעשה תיקון חצות. למה? שאלו את זה תמר נושא שבעה, הוא אמר, גם אם אתה לא יכול לבכות ואתה לא בוכה כל לילה על חורבן הבית, אבל לקרוא את המבכות מצד עצמם, יש בזה תועלת גדולה מאוד. גם הבן ישי שאלו את אותו הדבר, הוא אמר, אתה תקרא מה שצריך לקרוא, הפעולות נעשות למעלה, אם תבכה או לא תבכה, הפעולה ומה שצריך תיקון נעשה למעלה, אם תבכה, עד יותר טוב, גם אם לא בכית, צריך לעשות, לא אימא. לבכות עליך למעלה. כן. טוב. אמר רב יצחק בר שמואל משמי דרב, זה קרה, אוקיי. תניא, עכשיו מעשה, אומרת הגמרא, תניא. אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים להתפלל. בא אליהו זכור לטוב ושמר לי על הפתח, עד שסיימתי תפילתי. לאחר שסיימתי תפילתי, אמר לי, שלום עליך רבי. ואמרתי לו, שלום עליך, רבי ומורי. ואמר לי, בני, מפני מה נכנסת לחורבה זו? אמרתי לו, להתפלל. ואמר לי, היה לך להתפלל בדרך. ואמרתי לו, מתיירא הייתי שמייפסיקו בי עוברי דרכים. ואמר לי, היה לך להתפלל תפילה קצרה.
באותה השעה למדתי ממנו שלושה דברים. למדתי שנכנסים לחורבה, ולמדתי שמתפללים בדרך, ולמדתי שהמתפלל בדרך להתפלל תפילה קצרה. אז הוא מכן לו רבי בהתחלה ואחר כך בני. בוא נראה מה אומר. קודם כל בהתחלה רבי יוסי אומר, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, נכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים. למה? רצה יישוב הדעת להתפלל, לא רצה להתפלל, כמו שאומר בהמשך, לא רצה להתפלל. בא אליהו זכור לטוב. למה אליהו נקרא זכור לטוב? אתם יודעים? כי רואים שפנחס הוא אליהו. הוא קידר קצת על עם ישראל, על איזה משהו, נכון? זה עוד דבר, יכול להיות שגם... קיבל עונש, אמר עם ישראל עשו איזה משהו. זה יכול להיות, בתוך עם... כן. אבל למה אתה יכול לטוב? מה? מה זה ישעיה? זה ישעיה, לא. עזבו בריתך, כתוב. עזבו בריתך. בזמן אחאב, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, עזבו בריתך. הוא קיבל עונש, לרדת למטה כל פעם. אז הקדוש ברוך הוא אמר, עזבו את הברית שלי? כל מילה, שכל תינוק שנימול, אתה תהיה שם. אז הוא מוריד אותו כל פעם. למה זכו לטוב? רגע, זהו, רגע, מה למה זכו לטוב? הוא אומר שפנחס הוא אליהו. פנחס, כתוב... הוא יציל את עם ישראל. יציל את עם ישראל, בקנאו, בקנאו קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן, אמור, אין את הנבואים שלו. רק אם יורא עד השלום גורם כדי כל עם ישראל. אז בזכותו, כביכול, אנחנו נמדנו כאלה. אז הוא עשה את העוד גם לגבי בת יפתח. אה? מה בת יפתח? נו, כן, מה? אני בא להתיר את הנדר. מה זה? אתה מקשה עליי? לא, זה טעות שם. נכון, זה היה לך נדר, משהו לפני עצמו. וזה, הכל פעמים, אבל למה נקרא זכור לטוב? נדבר כנראה הדבר הזה, שבזכותו נצטו רבים מעם ישראל. על כל פנים, אז מספר רבי יוסי, ראיתי את אליהו ככה, כנראה הוא קלט אותו, כתוב, הרב החידה כותב, שרבי יוסי היה הרבה פעמים נגלה אליו אליהו ולמד אותו תורה. כאן גם במשור קרא לו רבי ומורי. אבל על כל פנים, אז לכן כנראה הוא קלט אותו, האדם אחר שיראה אותו, מי יגיד שמי, מי יודע, איך הוא ידע שזה אליהו הנביא? רבי יוסי היה רגיל אליו, אז הוא ידע. אז הוא אמר, אני ראיתי אותו שמגיע, ושמר לי על הפתח. מה הכוונה שמר לי על הפתח? חיכה לי, המתין לי, כמו שכתוב, והאביב שמר את הדבר. מה הכוונה אביב? יעקב אבינו. על חלומות של יוסף שמר, כלומר המתין, חיכה, אמר, בוא נראה מה יהיו, איך זה יתפתח. יעקב אבינו ידע שיש משהו בעניין. ידע, בדיוק, לא זנזה, לא זנזה, אסור לזלזל בחלומות, דרך אגב. הוא כתב את זה. אדם אסור. הוא כתב, אני אמרתי לו בספר אבינו שהוא כתב, והחיכה לראות מתי זה יתקיים. אה, כן? כתב את זה. כתב. אביב שמר את הדבר. איזה שמר? אה, שמר דווקא בכתיבה. כן. אבל יש לפעמים שאומרים לא דו רש"י מפרש אחרת, רש"י אומר לפי פשוטו, הכוונה שמר המתין. המתין, חיכה. אבל חמור של יעקב היה יותר מסוכן מברוך. מה? חמור של יעקב. מה יש חמור של יעקב? חמור. לבן, חמור. גם היה זה, נכון. היה חמור לבן. חמור לבן. תשמע, לפי ההיסטוריה, אף בן אדם בעולם לא יכול לשרוד איתו. את מי? לבן? כן, מי יכול לשרוד בדרך? אין, אני אמר אותו אלף פעם. למה? כל שקרה, הוא לא שחור, לא לבן. כן. לא, הוא לא בסגינור. הוא לא שחור, רק השם שלו לבן. זה לא סגינור, זה לא סגינור. כן, זה סגינור, לא, אבל גם מה שמסתתר, הוא סוף את שם, הוא לא מבין. אבל הוא הסתיר את עצמו, אני יודע, זה פשוטו. לא, זה בא לסוף את השם, הוא לא מבין. הוא היה מחשף, היה עושה. איך אתה שיר שם? שיר אותך כיתה שלו. הוא לא מבין את הכסף ביד. אנשים שם, הייתה בו אלה. לא, עכשיו שיר אותך כיס חושב. שתיים, בוא שאלה. כתוב אחד הספרים כרגע. לא עשית מסיבה. אני יודע שהוא היה מחשף, זה כתוב בזוהר. לא הייתי רוצה לדעת את השיר בזה. לא ידעתי. הוא היה כסף שנתן לו, איך שהוא רק יוצא מהדלת הכסף, יוצא מהכיס חוזר אליו בחזרה. אבל אפשר לעשות גם בלי קישור, אתה יודע, אל תעשו את זה, כתוב בדור המפול. איך היו? כי מלאה הארץ חמס לפניהם, ככה כתוב בפסוק. אומרים, כתוב בבעל התורים ובי בשם המדרש, איך הם היו גוזלים אחד את השני? חוץ ממה שאני אמרתי לכם שהיו עוברים ליד חנות של פיצוחים ולוקחים דוגמית מכל דבר וככה מחסלים לו את הכל. היה עוד, יש כאלה גזלנים ממש עם דיפלומה. מה היו עושים? הוא אומר, תשמע, אני רוצה שתשמור לי, לוקח שקית של דולרים, אני רוצה שתשמור לי עליה, אני צריך ללכת ליום יומיים לשוק, תשמור לי עליה. אז מה הוא עושה? הוא אומר, בבקשה, תפדל, בוא תיכנס, תכניס את זה. הוא אומר, תשמע, אבל תשמור את זה במקום טוב, בקסמת שאני שם את זה. עכשיו, מה הוא היה עושה? הוא היה מכניס לפני כן, בתוך השקית של הדולרים, בושם של הפרסמון, שהריח שלו נודף חזק. בסדר? אז הוא סוגר לו את השקית, נותן לו. הוא הולך, איפה שומר את זה? בקסמת שלו, איפה שהכסף שלו. אחר כך הוא בא בלילה. מריח איפה הכל, איפה הפסיון, הגיע ודיע, לוקח את הקטע שלו, את הקטע שלו, זה היה, לא להשתמש, אמרתי, אסור להשתמש, זה כל הזכויות שמורות לדור הפלגה, עברו ונגמר, זהו. היום אפשר לעשות GPS, אה? אפשר לעשות עם GPS, GPS.
טוב. באנו, חזרנו באותו גלבוע. על כל פנים, אז המספר רבי יוסי, אז הוא נכנס לחורבה וראה את אליהו ששמר המתין עד שהוא סיים תפילתו. טוב, אחרי שהוא סיים, אמר לי שלום עליך רבי. לא אמר לו שלום עליך רבי, יכול להיות דרך כבוד, וגם כתוב בגמרא, לפעמים אליהו הנביא היה מתגלה בעקיס ונכנס לבית המדרש ולומד איתם תורה, ככה כתוב בגמרא בכמה מקומות. אז לכן כנראה יכול להיות שהוא גם למד כל מיני דברים, אז הוא אמר שלום עליך רבי. ורבי יוסי יחזיר לו שלום עליך רבי ומורי. בישראל אומר למה? רבי בחוכמה ומורי בתורת הקבלה. לימד אותו הרי דברים עניינים, הרי אליהו הנביא היה אדם, היה מלאך. אז הוא לימד אותו הרבה דברים מוכנים, ואחר רבי ומורי. טוב, אמר לי בני, מפני מה נכנסת לחורבה הזו? למה נכנסת לחורבה? מה, נכנסת לך למקומות להתפלל? מה נכנסת? אמר לו להתפלל, אני הייתי הולך בדרך, כמו שהוא אמר. רציתי שוב הדעת, נכנסתי להתפלל. אמר לי, היה לך להתפלל בדרך? לא, אל תיכנס לחורבה. הגמרא בהמשך תגיד, כמה טעמים שלא כדאי להיכנס לחורבה. אחד הדברים זה מחמת סכנה. לפעמים חורבה זה חורבה, הרי זה בית נטוש. חורבה נטושה, שיכול להיות שגם יש שם סכנת נפילה, כן? אז זה סכנה להיכנס לשם. יכול להיות שמזיקים, מקום שהוא שמם הרבה זמן ואין שם אישור, יכול להיות שם מזיקים. אז לא נכנסים לזה, אפילו שהוא צדיק, אבל לא סומכים על הנס. אז מה אומר רבי יוסי? אמרתי לו, מתיירא הייתי שמא יפסיקו בו הרבה דרכים. אמרתי, רגע, אני צריך להתפלל. נכון, לא נכנסים לחורבה, אבל מה, אם אני אלך בדרך, יפסיקו לי עוברי דרכים, כל פעם יעברו אנשים ואני לא יכול להתקרב בתפילה, וזה לא כמו תפילה שלנו שאנחנו מתפללים ככה שתי דקות, שלוש דקות, נגמר וזהו. לא, הוא מתפלל בכוונה, הוא רוצה להתרכז כמו שצריך. אז הוא לא יכול להתפלל ככה באמצע הדרך. צריך להיכנס, אה? להתפלל ליד, מאחרי, מה זאת אומרת מאחרי? זאת הבקעה, לעמוד מולה. אה, יעמוד מולה? כנראה זה היה מקום צר. כנראה זה היה מקום צר, שאין, עורבים. מה זה צר? אה? אבל שביל צר, ויש חורבה. ויש חורבה, כן? כנראה שביל צר. יש עצים בעבר. אה? בצד יש צמחייה. לא יודע, יכול להיות. צריך להגיד שהמקום היה מקום כזה שלא היה לו אפשרות. אני צודק, אם היה לו אפשרות אחרת, היה עושה אותה. כנראה לא הייתה לו אפשרות אחרת. וגם יכול להיות שאם הוא נמצא בחוץ אחרי הכל, שמגיעים כל מיני, אם זה מקום ציבורי שאומרים שם הרבה, אז יש הרבה רעש ויש הרבה בלגן. גם אם הוא ירוד במקום פינתי, כמו שאתה אומר, משהו פינתי, עדיין זה יהיה לו. מה סידור? מה סידור? הוא היה על כביש 6. היה כביש 6. עורכי דרכים. כן, עורכי. טייסי דרכים, זה לא עורכי דרכים. טוב, אמר לי, היה לך להתפלל תפילה קצרה, ליאון, ולא מיתר לו. לא מתפללים בתוך חורבה, לא תתפלל בפנים, תפסיקו ברורה בדרכים, תתפלל תפילה קצרה. מה זה תפילה קצרה? הגמרא בהמשך אומר, יהיה תפילה קצרה, לקצר. כל ברכה להגיד את העיקר של הברכה ולהמשיך הלאה. לעשות את כל ברכה אחת ולקצר. הגמרא תגיד בנוסח לנוסח בהמשך. על כל פנים, אם תתפלל תפילה קצרה, אתה יכול לכוון כמה דקות, זה ממש תפילה קצרה, ותספיק שלא יבלבלו אותך עובר דרכים, אבל למה תתפלל כזאת תפילה ארוכה ואחר כך תגיד שאין לך כוונה ונכנסת לחורבה? באותה שעה, אומר רבי יוסי, למדתי ממנו שלושה דברים. למה הדגיש ואמר באותה שעה? למה דווקא באותה שעה? אומר רבי ישעיה, כיוון שאמרנו שרבי יוסי היה הרבה פעמים לומד דברים מאליהו הנביא. אז אם הוא היה אומר, למדתי ממנו שלושה דברים, מה אדם יחשוב? זהו, למדתי רק שלושה דברים מרבי, מאליהו הנביא, רבי יוסי למה שלושה דברים. זה לא נכון, למדנו הרבה דברים. רבי יוסי אומר, דקדק מי שלא אמר, באותה שעה, באותו מעשה, למדתי שלושה דברים. אותה סיטואציה, בדיוק, זה היה מילה של הרבי יוסי. כן. אותה מקרה, למדתי ממנו שלושה דברים. מה למדתי? עכשיו הגמרא מונה. למדתי שאין נכנסים לחורבה. הגמרא תסביר באהבה בהמשך, בעזרת השם בשיעור הבא נראה את הטעמים, למה, את כל הדברים, למה לא נכנסים לחורבה. למה? איך הוא למד את זה ממנו? הוא אמר לו, למה נכנסת לחורבה? למה התפללת שם? מה נכנסת לשם? ולמדתי שמתפללים בדרך. הוא אמר לי, היה לך להתפלל בדרך. זאת אומרת שיש אפשרות להתפלל בדרך. אדם שאין לו ברירה, יתפלל. מה זה בדרך? יעצור בצד, כן. יתפלל בדרך, לא יחפש לו כל מיני מקומות נידחים, חורבות וכדומה, כל מה שסכנה. יתפלל בדרך. ולמדתי שהמתפלל בדרך מתפלל תפילה קצרה, כלומר, כדי שלא יהיה לו בלבול לדעת, לחמת מכוניות וכדומה, התפלל תפילה קצרה. אבינינו. אבינינו, אבינינו, בדיוק. רש"י, רש"י אומר, אבינינו, כן. ואמר לי, זה המשך הציפור, אה? זה קורה הרבה לפני כמה שנים, עשינו לצפה למשפחה, היינו שלצבריה יש איזה פקק, כתוב לנו שאנחנו לא מספיק למנחה לערבית, יצאנו בצד, עשינו עם כמה חוניות, עשינו מלאדים, לצבריה שם, ואז אחר כך איתך אגב באו לחמישים עשו גם עניין וזה, נסענו אחרי זה שאתם חזרנו, עדיין היה שם עניינים. אה, כן? יש צידה. איזה זכות. פתחנו את הפתח. קידשתם את המקום. כן, יפה. תגיד איפה זה, איזה מקום זה שנדאג. טוב,
בואו נראה מה המשך. אז ממשיכה הגמרא. ואמר לי, עכשיו אחרי כל הסיפור הזה שהוא אמר לו, דע לך להבא, אל תיכנס לחורבה, תתפלל בדרך, תפילה קצרה. אמר לי, בני, מה כל שמעת בחורבה זו? אליהו הנביא ידע שיש איזה משהו, ידע שיש, הוא רוצה לשמוע אותו, מה שמעת בחורבה? ואמרתי לו, שמעתי בת קול שמנהמת כיונה, ואומרת, אוי להם לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי, והגליתם לבין האומות. אמרתי לו, זה מה ששמעתי, קול שמנהמת כיונה. למעלה ראינו שהקדוש ברוך הוא שואל כמו אריה, ואילו כאן הוא אומר, שמעתי קול שמנהמת כיונה. למה? הבן ישעיה מסביר, כיוון שזה היה ביום. ביום מידת החסד שולטת בעולם. אז לכן הוא לא שומע כל מיני דברים מוכנים בקולות של שאגות. השאגה של הרי זה גידת הגבורה. יונה, זה מידת הרחמים. חסד, יונה אומר, אם הכל הגיבת היא החסד. שאלה יונה. אז הוא אמר, מה שמעתי? שאומרת, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי, שרפתי את היכלי והגליתי לבין האומות. ואמר לי, חייך וחיי ראשך. לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום ויום שלוש פעמים אומרת כך. אמר לו, תשמע לך, נשבע לו בחיה וחיי ראשו. מה זה חיה וחיי ראשו? בן ישעיה אומר, כנגד החיים הגשמיים וכנגד החיים הרוחניים. כנגד החיים הגשמיים, אמר לו, חייך. חיים הרוחניים זה הראש, איפה שהמחשבה, איפה שהשכל, שאדם במשורה, חיי ראשך. הנה, אמר לו, שמה, דע לך, לא רק עכשיו, אלא כל יום שלוש פעמים. למה שלוש פעמים? אומר רבי ישראל, כיוון שאדם צריך לדעת שכתוב בגמרא, חז"ל, שבזכות התפילות תבוא הגאולה. יש הרבה דברים שמסוגלים לקרב את הגאולה. אחד מהדברים זה התפילות. כשאדם מתפלל, זה מראה שהוא מצפה את צמח דוד עבדך מהרת תשמיח, הוא מצפה לגאולה, בזכות שהוא מתפלל. אז לכן הוא בא להוכיח ולומר, שלוש פעמים ביום בת קול יוצאת ואומרת על הדבר הזה, על חורבן הבית. לרמוז לנו שאנחנו צריכים להתחזק בתפילה. להקפיד עד שלוש תפילות ביום. לכן הייתה יוצאת הבת קול הזאת שלוש פעמים ביום על הדבר הזה. אמרת שהגבורה זה בלילה, נכון? מה? הגבורה? כן. זה בלילה, איך זה מתבטא בעולם הזה? איך זה מתבטא? בהלכות אתה מתכוון? לא, בכללים, ביום. מה זאת אומרת? במעשים, מה שקורה. זה מתאפיין בגבורה. איך זה שולט בלילה, ביום? רואים שהטומאה שולטת בלילה, כל הבעיות, כל הבעיות של הקדושה וכל הזה. כל הפאבים, מועדון הלילה, מתי הפותחים בלילה? כל הזימה וכל התוארות שלנו. ולא זו בלבד, ממשיכה הגמרא, זה אליהו הנביא אומר לרבי יוסי, ולא זו בלבד, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות ועונים, יהא שמי הגדול מבורך, הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר, אשרי המלך שמקלצין אותו בביתו כך, מה לו לאב שהגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. אומר עכשיו דברי ניחומים קצת. אבל דע לך, שבזמן שישראל נכנסים לבתי כנסיות ותפילה ולשון ועונים על קדיש, יהא שמי רבה, על הדבר הזה הקדוש ברוך הוא כביכול משבח ואומר, אשרי המלך שמקלצין אותו בביתו כך. כלומר, אשרי המלך שהיה כאשר המקדש היה קיים, שעם ישראל היו מקלצים אותו בביתו כך. עכשיו זה לא בביתו, עכשיו בעולתו זה בתי כנסיות, בתי מקדש, בתי מקדש מעט. אשרי המלך שקילצו אותו בביתו, כלומר, מצטער על חורבן הבית. מה לו לאב שגלה את בניו? כלומר, כאשר הקדוש ברוך הוא רואה את עם ישראל שככה מקדשים אותו באמירת הקדיש, אז הוא כביכול קצת מתחרט על חורבן הבית, אומר, מה לו לאב, למה הגלית ככה את בניך? ואוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. כלומר, אוי להם על כך שהם נשארים בעוונותיהם ובגללם קרה הדבר הזה. כאן יש דבר מאוד חשוב. אנחנו יודעים בקדיש, באמירת יהא שמי רבה, כתוב שכל העונה אמן יהא שמי רבה בכל כוחו, גורם לו גזר דינו של 70 שנה. כתוב בהלכה, מה זה בכל כוחו? יש שתי פירושים. פירוש אחד בכל כוחו, כפשוטו, צחוק. כמובן, הרמב"ן החיד"א כותב, שלא כמובן אני אצחק עד שיצחקו עליך, שיגידו שזה עד המג'נון. לא ככה. להצחק בצורה נורמלית, כלומר, יגיד בקול, לא בקול רגיל. אמן, יש שמי רבה מרבה. יותר בקול אפילו, יותר בקול. יותר בקול, לא שיצחקו עליך, אבל בקול חזק. וגם... השתבח שמולד. בדיוק, ככה. וגם בכל כוונתו, מה זה בכל כוונתו? מה צריך לכוון באמירת יהא שמי רבה? התרגום המילולי של יהא שמי רבה מפורח, הכוונה יהא יהיה שמי שמו רבה גדול ומבורך. יהא שמי רבה מברך, הכוונה יהי שמו הגדול של הקדוש ברוך הוא כמובן, מברך לעלם ולעלמי עלמי. כלומר שישתבח והתפאר בכל העולמות, אם זה בעולם הזה על ידי עם ישראל,
אם זה בעולמות העליונים על ידי המלאכים שמשבחים ומפארים את הקדוש ברוך הוא. זה הכוונה הפשוטה שיש באמירת יש שמר אבי. בגלל זה קוראים קדיש, למה? אמא שזכרונה לברכה סיפרה לי, כן, שבן אדם שנפטר, לפני שהוא נפטר, הוא רואה משבח את הקדוש ברוך הוא, ברגע שהוא נפטר נהיה חוסר בעולם. ברגע שנהיה חוסר בבן אדם, אוטומטי הקדיש מתחיל להישבח. יפה, למה אומרים קדיש? לא, כאילו מתחילים לומר קדיש אחרי שהבן אדם נפטר. אבל לפני הקבורה לא אומרים. ברגע שבן אדם חי, משבח את הקדוש ברוך הוא. כן, אבל מהמיטה עד אחר הקבורה, מה? ברגע שהוא נפטר יש חוסר בבן אדם בעולם. חוסר, אותו בן אדם שבח. בהשפדים אומרים. לא אומרים קדיש, נותנים את הקדיש, נותנים את הקדוש ברוך הוא. למה מפסיקים אחרי שנה? בקהילת היזדים, למה מפסיקים אחרי שנה? הוא הולך להביא את המשיח. זה המטרה של הקדיש. קהילת היזדים. למה פלדינה עכשיו בגינם זה 12 חודש? לפי מה שהוא אומר. זהו, הלך למנוחת עולם. הוא עדיין חסר. לא, בא נשמע ממקומו, עד שתיווצר, אז תבוא. טוב, יש עוד פירוש, זה פירוש לפי הפשט. הבן ישי מביא, הבן ישי ועוד, גם התוספות ועוד פוסקים, יש עוד פירוש. כתוב בגמרא שאין שמו של הקדוש ברוך הוא שלם, ואין הכיסא שלם עד שימחה זכר שלם מהעולם. שנאמר, יד על כס יד. כס כתוב בכתיב חסר. כס, כוונה, מה זה כתיב חסר? כלומר, חסר א', לא כתוב כיסא, כתוב כס. כלומר, הכיסא של הקדוש ברוך הוא כביכול חסר. מה הכוונה כיסא שלו חסר? לפי ההבנה שלנו הפשוטה. כוונה שהמלכות שלו היא לא מלאה. הכיסא שלו לא שלם. עד שהם נוצרים אמינו בקדוש ברוך הוא. עד שכולם, אבל יהיה השם אחד ושמו אחד. הערבים מאמינים. כן, לכן כתוב. שם הנוצרים והיהודאים. אמרו, כולם מאמינים. יש כאלה, לא, הערבים מאמינים באל אחד. כן, אבל הם מאמינים בשיתוק. מה זה שיתוק? כלומר שיש לו שלוחים, יש לו נביא. נוצרים. ויש אומרים, הנוצרים מאמינים בשיתוף, שיש כמה עוזרים, כמה מסיימים. לכן אנחנו אומרים באמת. ויש לו את המודעים האלה. הכל זה תולדות שלהם, תולדות שלהם. זה תולדות שלהם. לכן בסוף אנו שמח אומרים, והיה השם למלך הכל הארץ. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. מה זה השם אחד? בלי שיתוף. ושמו אחד כנגד המוסלמים. אתם מאמינים באל אחד, אבל שיהיה גם שמו אחד, לא כל מיני נביאים שמתנבאים בכל מיני שמות אחרים. אלא שם אחד ושמו אחד. זה ככה מרן הראש השיבה אמר. על כל פנים, אז כתוב בהלכה עוד כוונה שצריך להגיד. אז כי יד על כס יה, מה זה יה? יה זה חצי משם הוויה. איזה אותיות חסרים? ה' ו-ו'. נכון? ה' ו-ו' חסרים, ואז מושלמת שם הוויה. אתם רואים בהלכה, לא, זה דברים שקבלה עמוקים. על כל פנים, אז אומרים לכוון בקדיש ככה, יהה שם יה רבה, יהה שמה רבה, הכוונה שמה, תחלק את זה לשתיים, שם יה רבה, מה הכוונה שם יה רבה? השם יה הוא חסר, שיהיה רבה, שיתגדל, שיהיה הוויה מלא, בדיוק. זה הכוונה השנייה. בדיוק. כיוון שיש שתי כוונות כאלה, אז פעם אחת אדם מכוון כך, ופעם אחת אדם מכוון כך, וככה יצא ידי חובת כל הדעות. טוב. עוד שתי דקות מה זה? יש עוד זמן? אז נגיד עוד משהו. נגיד עוד משהו. נמשיך עוד קצת. אבל אני רוצה להתחיל סוגיה חדשה, כי אז זה יבלבל אותנו. אז נגיד לכם משהו קטן. משהו קטן כאן מהתוספות. של נצח. התוספות כאן אומרים, מה הסיבה האמיתית שאומרים את הקדיש בלשון ארמי? אני אגיד לכם משהו קטן. התוספות כאן אומרים, למה אומרים קדיש בלשון ארמי? אז יש טעם אחד, התוספות מביאים בשם, אומרים, העולם אומרים שכיוון כדי שהמלאכים לא יבינו, כיוון שהקדיש זה תפילה מאוד משובחת, והם מתקנאים בה, שהם רואים איזו תפילה משובחת, הם רוצים כביכול לעצור אותה, שלא תעלה למעלה. אז לכן אנחנו אומרים אותה כביכול בלשון שהם לא מבינים, בלשון ארמית. כתוב גם מסכת שבת, שלעולם יבקש, אל ישאל אדם צרכיו בלשון ארמי. כלומר, יבקש בלשון ארמי, בלשון הקודש. למה? לפי שאין מלאכי השרת נזקקים ללשון ארמי. יש כמה, יש מפרשים שאומרים, הכוונה לא נזקקים, הכוונה שהם לא מבינים אותה. יש מפרשים, הכוונה שהלשון הזאת מאוסה בעיניהם. הם לא מתייחסים אליה, זה כביכול לשון זולה. לשון שלא מדברים אותה למעלה, לא לשון יפה. אז לא מתייחסים אליה. אז מה מדברים למעלה?
לשון הקודש. לשון הקודש. וקרא את זה על זה ואמר. לשון הקודש, אה? עברו. וקרא את זה על זה ואמר. לשון הקודש. על כל פנים, אז את הקדיש אומרים בלשון הארמי למה, או כדי שהמלאכים לא יבינו, או כדי שלא יתייחסו לזה, ואז לא יקטרגו על הקדיש והשבח יעלה למעלה. עכשיו מה שכתוב בזוהר, לא מדברים בזה למעלה? מה, מה? כל הכתב של הזוהר. לא. ככה כתוב, לא שלא מדברים למעלה, אלא מלאכי השרת לא נזקקים, אם אדם מבקש בקשה בלשון ארמי, אז לא מתייחסים לזה, לא נזקקים לזה. כל הקדושה שיש בזוהר עם הכתב והכל, זה לא שימושי למעלה. משהו, הלשון הזאת, אתה לא תבקש בקשות ככה, תבקש בלשון עברית, בלשון הקודש. זה לא רע, יש מעלה גדולה מאוד באמירת הזוהר, זה דבר גדול מאוד. זה מתאר את הנפש, כתוב רבנו אריה עשה תיקון פעם למישהו, ואמר לאחד מהחלקי של התיקון, יקרא כל יום 5 דפי זוהר. מה התשובה? 5 דפי זוהר. פעם היה, שמעתי בשם הרב קניבסקי, ראש חכמי הליטאים, שאמרו לו פעם איזה ישיבה, שלא מסכים להכניס זוהר וכדומה, תסגרו את הישיבה, אמר. מה זה דבר? לא מכניס זוהר? מה זה? יש כאלה שמתנגדים לכל מיני ספרים. אנחנו חושבים שיהיו מקובלים וזו, מה זה? ישיבה בלי זוהר, אין כזה דבר. כל אדם צריך קצת לגרוס זוהר במשך היום. אז זה דבר גדול מאוד. על כל פנים, אז איפה היינו? אז זה אחד התאיים, שאומרים קדיש בלשון ארמי, כדי שמלאכי השם יסתדרו. אבל תסתכלו בתקשי"ר, אומרים, יש הרבה תפילות שנתקנו בלשון ארמי, ככה הוא אומר. יש הרבה תפילות, יש הרבה תפילות יפות שנתקנו בלשון עברי. הוא אומר, אם אתה אומר שאת הקדיש, אתה לא רוצה שהמלאכים ישמעו כי תפילה יפה, ולכן אתה עושה בלשון ארמי, אז עוד הרבה תפילות יש לנו בימים נוראים, כל מיני דברים כאלה, שאומרים אותם בלשון עברי, למה אתה שומע אותם בלשון ארמי? ככה התוספות שואלים, ולכן הם אומרים תירוץ פשוט יותר, הם אומרים שהסיבה לכך היא, כיוון שכתוב במדרש שזה שבח הגדול יש לקדוש ברוך הוא, העולם הזה עכשיו קיים על הקדיש שאומרים אחרי שיעור תורה, אחרי הקדושה בסדרה, על הקדישים האלה העולם עומד. ולכן, כדי שעמי הארץ יבינו את הלשון של הקדיש, הרי פעם בזמנם הם מדברים לשון ארמי, לא הבינו לשון עברי. אז לכן, כדי שכל העם יבינו את הלשון של הקדיש ויענו אמן, לכן אומרים את הקדש בלשון ארמי, בידי זה העולם יעמוד ויבוא משיח תפקנו, במהרה בימינו, אמן. רבי חנן הקשר אומר. שלי, שלך. זה סטייקים.